טוב מלכים. על מי אתה מדבר? אז היום אנחנו הולכים לעשות האתגר האחרון שהולך לישון מנצח. עדיין לא הבנתי על מי אתה מדבר בדיוק. לא, אין כזה דבר. אוקיי. אז בוקר טוב מלכים. מי אתה מדבר? אז היום אנחנו הולכים לעשות האתגר האחרון שהולך לישון מנצח. עדיין לא הבנתי על מי אתה מדבר, באמת. אוקיי, אז כמו ששמעתם, היום אנחנו הולכים לעשות את האתגר האחרון שהולך לישון. אז כמו שאמרתי, היום אנחנו הולכים לעשות את האתגר האחרון שהולך לישון מנצח. אוקיי, עכשיו נחכה חצי שעה בחדר, ואז נחזור אליכם. משימה ראשונה. כולם נשים שמיכות וכריות מתחת לראש. משימתכם לעשות 10 שכיבות שמיכה על המיטה. בהצלחה. ושכחתי לציין, האחרון שיסיים יקבל עונש. תחילו. סיימתי. זה תיקו בין גיא לים. אני יכול להיות שרעיון? זה היה גיא. גיא אמר את זה חצי שנייה לפני. כן, הלאה. השופט יתחיל. אבן יער ומספריים על המיטה. תחליטו של מי. יש לכם 10 שניות להחליט. מה? המיטה שלי המוחלטה. גיא, תעבור למיטה של ים. עליה לא, ים, תישאר. עכשיו תבצעו אבן יער ומספריים עד 3. אבן שוק. זה 3-2 לגיא. גיא המנצח. ים, העונש בדרך. העונש של ים מגיע. אתה צריך לשכב 10 דקות במיטה מבלי לצאת. על הכרית מכוסה בשמיכה. 10 דקות מתחילות עכשיו. לשכב. הכרית לא עליך, אתה עליה. מטומטם. כן. עוד כמה זמן זה יימשך? ים, 10 הדקות שלך נגמרו. ותפסיקו לרחל שם. משתתפים יקרים, אחד מהמשתתפים אכן נרדם. תנחשו מי זה. שחר קולברג נפסד. היי, בחורצ'יק, קום כבר. מה, נסלתי? מפתיע! חשיפת קריין! שלום משתתפים. היי. המשתתפים עכשיו יהיו במיטה בחושך למשך שעה. נראה לי הגשעה שלהם נגמרה. בוא נלך לבדוק. כן. רגע, מה השעה? כן, היא נגמרה. משתתפים יקרים, השעה שלכם נגמרה. יאה! שרדתם. יפה מאוד. בעוד חצי שעה יהיה האתגר הבא. תהיו מוכנים. היי, שמעו, אין לי מושג, אבל תראו ככה אני נראה. היי. כן, זה שחר עוד פעם. אז תראו, אחד המשתתפים התחיל לרקוד. זה מצחיק.
גם המשתתף השני פתאום. מסיבת ריקודים גם... הקריין גם רוקד? עכשיו גם אני רוקד? מסיבת ריקודים זה רגליים! חשיפת רגליים לים, חשיפת רגליים לגיא. היי, תחזרו לחדר, מה אתם עושים פה? תחזרו! נראה לי שעברו 10 דקות. יש סיכוי, יאללה בוא. רגע, מה? כן, עברו. אובה, תביא לי, אני הצלמסקי. צלמסקי. 10 דקות עברו, האתגר הבא שלכם הגיע. עכשיו אתם תבחרו אחד מהמשקפיים האלה. אני רוצה את זה. רגע. האתגר הזה הוא קרב האורה. מי שיהיה יותר מגניב בסטייל ינצח. קודם כל, אתם צריכים לעשות אבן שוק על הבחירה הראשונה. אז תתחיל. אני רוצה את זה. אתה לא יכול, אתה צריך להחליט. אבן שוק. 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 גיא ניצח ועכשיו הוא יבחר משקפיים. הוא בחר משקפיים. עכשיו תור ים. תורך לבחור. ים בחר. ומשקפי הסוואג שייכים לי. משקפי סוואג. גם לקריין שלנו פה יש סוואג ואורה. רוצים תנסו אתם. סוואג. נו, איך? כתום מאוד. כתום. גם לי כתום. כתום. אוקיי, תעשו את הפוזות המגניבות. אוקיי. מסדרון. מתחילים. תעשו פוזות. מי מתחיל? גיא. תהיה מגניב. את הפוזה, לא לזוז. לא לזוז, פוזה אחת. לזוז. זאת הפוזה של גיא. את הפוזה פוזה מוזרה אתם למי. תדרגו. ים, תורך. את הפוזות אתם תדרגו בבית. עצור! סטופ. אוקיי, בבית אתם תבחרו. אבל אנחנו כרגע נבחר את האחד שאנחנו יותר אהבנו. ותשובתנו היא גיא. אז ים יקבל עוד עונש. העונש שלך יבוא עוד 5 דקות. לא. חוק חדש. אסור לצאת מהחדר. מי שיוצא מהחדר פסול. אוקיי. נגמרו. עונש. 5 דקות נגמרו. שכב במיטה. עם מלא דברים רכים. מלא. אנחנו מתחילים. זה הדבר הראשון. סמיכה גם. שן עם הסמיכה. שן עם זה. ממשיכים. עוד דברים רכים. המון דברים רכים. המון דברים רכים. עוד דברים רכים בדרך. אסור לך לזרוק אותם, אתה חייב להיות עם זה. מלא. 5 דקות ככה. דווקא נעים. זה אמור להרדים אותך, כן? וזה ירדים. יאללה, אנחנו נדלג ברגע שהוא ירדם. ביי. מתמודד ים הלך לישון. גיא המנצח. קום ים. איפה אני? אתה ישנת והפסדת וגיא ניצח. גיא המנצח. עבירה לא חוקית, ניצחון אוטומטי לגיא. זה שלי. גיא ניצח, ובזאת מוכתר האלוף הבלתי מנוצח של האחרון שישן. להתראות בסרטון הבא. גיא, אתה רוצה להגיד משהו? לא. יאללה ביי.